ההרצאה שלי קצת שונה מהרצאות רגילות על אדריכלות. היא נולדה בעצם במחאה שהייתה בשנה שעברה, שבה דיברו הרבה מאוד על עירוניות ועל התפתחות ערים ועל איך צריכות להיראות ערים. ודיברו הרבה דברים נכונים והרבה דברים לא נכונים, גם בחוגי האקדמיה וגם בחוץ האקדמיה. ואני החלטתי קצת לחקור את העניין הזה ולהיכנס. להיכנס ולחקור את העירוניות מראשיתה. אז תסלחו לי, נעשה מין מסע קצר אל ההיסטוריה. הערים הגדולות הראשונות נבנו לפני 4,500 שנה, והן היו ערים מתוכננות, והן היו ערים שהופיעו באופן די פתאומי מבחינה היסטורית, כמעט באותו זמן, במספר מקומות על פני המרחב שאנחנו חיים בו. הערים שקדמו להם היו ערים קטנות מאוד, ערים שבעצם גדלו סביב חקלאות מתפתחת, והחקלאות שהתחילה להתפתח, התחילה ליצור עודפים, וכשנוצרו עודפים הם נהפכו לסחורה, וסחורה אפשר לשווק, ואז נוצר שוק ונוצרת כלכלת שוק, וסחורה צריך להוביל, וסחורה צריך לרשום, וסחורה צריך לשמור, וסחורה אפשר להחליף, ופתאום מתחילים להיווצר מנגנונים ומדורים ושלבים, ואז נוצרים גם ארגונים גדולים שהולכים וגדלים, ומופיעות מדינות, והמדינות כבר יש להם ממלכות, מלכים, ונוצרות היררכיות גבוהות מאוד ומורכבות מאוד, ולומדים לדבר, ולומדים לכתוב, ולומדים לרשום, והנה יש צורך בעיר, כי בעיר מקום של הזדמנויות היא מקום של צרכים. והערים גדלו באותה תקופה בקצב מדהים. ערים קטנות שהיו לפני כן, ואנחנו מכירים כבר מהאלף העשירי לפני הספירה, מכירים ערים, 1,000, 1,500, 2,000 תושבים על שטחים של 30-40 דונם, פתאום הופיעות ערים של 70,000 תושבים מתוכננות, והן הופיעו בשלושה מודלים שונים, כל אחד על פי החברה, הסביבה, המקום והתנאים שבתוכם הוא גדל. והתנאים, המודלים האלה הם מאוד רציונליים לסביבה שלהם, והם מלווים אותנו עד עצם היום הזה. עכשיו, איך מביאים פה את העיר הראשונה שאני רוצה להתייחס אליה, וההרצאה נקראת מהפירמידות לפירמידות ולא במקרה, היא עיר מצרית שנקראת אחיטאטן, אלף השלישי, אמצע אלף השלישי לפני הספירה, הנילוס יציב, מימיו זורמים כל הזמן, החקלאות תלויה בנילוס, דורשת הרבה מאוד גיאומטריה, מפני שצריך לחפור תעלות, צריך לשמור על קווים נשארים, והמצרים גם היו הראשונים שהכירו את משפט פיתגורס, כי הוא מאפשר, כי 3, 4, 5 זה הכלל הידוע שמכוחו אפשר לבנות זוויות ישרות, עם בונה, עם שמתכנן, והעיר שלהם הייתה מלכתחילה, היא אפילו לא הייתה כל כך עיר, היא הייתה מחולקת מעמדית, כפי שאתם יכולים לראות פה. מצד שמאל, הקטע האדום זה ארמון המלך וסביבתו, החלק הכחול, התכלת למעלה, המקדשים, בחלק האמצעי, הצהוב גרה האצולה, מתחתה גרים הסוחרים, מימין גרים אנשי הצבא ששומרים גם על המחסנים, והעיר תחומה בעצם למתחמים מבודדים, מחולקים אחד מן השני, כל אחד מקיים בתוכו את חייו. מעבר לזה, כעם שבונה, המצרים גם, דוגמאות כאן בכל זאת של חלק ממה שהמצרים בונים, אחד מקדש הורוס, רואים את צורת המקדש ואת העוצמה של המבנה שנבנה שם, אבל מי בנה אותו? למצרים היו מעונות עובדים. הם בנו בניינים מסודרים מאוד, מאורגנים מאוד, לעובדים שעבדו בבניין, לעובדים המקצועיים. ואנחנו רואים פה, מצד שמאל, תוכנית מאורגנת של בניינים, דירות של 60 מטר מרובע עם חצר קטנה, מסודרים מאוד,
שנבנו במיוחד לעובדים על ידי השלטון, מדינה מסודרת, שבה כל אחד מצא את מקומו וקיבל את תפקידו. היחידי שלא תכננו לו שום דבר היה העם, החקלאים, הכפרים, הם גרו בקסבות שבנו לעצמם. אבל כל מי שהשלטון היה זקוק לו לצורך האדרתו ולצורך ניהולו, קיבל את המגורים שלו. אנחנו רואים פה גם קצת מהקסבות שנבנו באותה תקופה לפועלים, והחיטתן היא עיר ששימשה דגם להרבה ערים אחרות במצרים, ומי שביקר במצרים מכיר קצת ממה שהתגלה שם ומה שנשתמר שם גם ברמות האלה. הדגם השני היא עיר בעמק האינדוס, היום פקיסטן, בזמנו הוא שייך להודו, למרחב הודו, עיר שונה לחלוטין, עיר דמוקרטית, עיר אוטוגונלית, הכל יכול לקרות בה בכל מקום, עשירים על יד עניים, מרחב פתוח על יד מרחב סגור, כל דבר יכול לקרות בכל מקום בעיר, העיר יכולה להתפתח, יכולה להיות חברתית, ובאופן מדהים, כנראה שיחסי האנוש בה היו יוצאים מן הכלל, כי היו שם בריכות שחייה ציבוריות, אנחנו מדברים על האלף השלישי לפני הספירה, והיו שם בריכות שחייה פרטיות, הייתה מערכת ניקוז וביוב מסודרת, היו מערכות השקיה מאורגנות, היה אולם גדול שכנראה יכול היה להכיל 1,500 איש בכנסים, לא בשוק, שווקים היו נפרדים, והיה גם מבנה אחד, אם אתם רואים אותו, המבנה המלבני הגדול, שהארכיאולוגים מגדירים אותו כקולג' והוא ככל הנראה היה בית ספר. וזה מודל שכל אחד מהמודלים האלה, ותכף נגיע גם לזה, העיר כפי שהיא נמצאה בחרבות, היא התקיימה בערך 1,000 שנה. אגב, כל שלושת הערים שאני מדבר עליהן, שהבאתי אותן כדוגמה, התקיימו בערך 1,000 שנים. ומה שאנחנו רואים פה בעתיקות זה כמובן לא תחילתן של הערים, אלא בעצם סופן, השכבות העליונות שלהם, אבל הן מייצגות באופן מאוד מעניין את המאפיינים של העיר. המודל השלישי, מרי בסוריה, עיר שהייתה עיר מתווכת, כשם שמוהנג'ו דארו הייתה עיר יצרנית בעמק הפורה של האינדוס, שם הייתה עיר חקלאית מובהקת מאוד, דומה קצת למודל המצרי, אבל בסביבה טופוגרפית, גיאוגרפית וכנראה גם אנושית אחרת, כי היא לא דומה לעיר המצרית, לא במבנה שלה וגם לא בממצאים שגילו בה. יש השערה שבעצם כל האמונה ההודית התחילה אז במקומות האלה. והעיר השלישית היא מרי, כמו שאמרתי, מרי בסוריה, שיושבת על הפרט, והיא עיר מתווכת. היא הייתה עיר שבה העבירו את הסחורות, את התבואה, את הסחורות, את המוצרים, משפך הפרט, מאזור מסופוטמיה, לערי החוף של הים התיכון, והיא הייתה עיר הרבה יותר מכונסת, כמובן הרבה יותר מוגנת, תמיד היה בה הרבה מאוד מה לגנוב לי, מה לשדות, ועיר עיר רדיאלית, שזה הדגם השלישי, וכעיר רדיאלית יש לה מרכז מאוד חזק, מרכז שלטוני מאוד חזק, שעומד כמובן, יושב כמובן במרכזה, ואנחנו רואים פה את ארמון המלך, ואחד הדברים המעניינים, ככה קצת מעניינים לנו בעיר הזאת, הוא שכאשר התחילו לחפור אותה לפני כ-20 שנה, מצאו שם בערך 20,000 טבלאות חיימר עם כתובות בכתב התעדות, ולמרבה ההפתעה נמצאו שם הרבה מאוד שמות של מלכים ואחרים, שנושאים שמות שאנחנו מכירים אותם מהתנ"ך. מדוד ושלמה ושמואל ורבים אחרים, והסורים שפחדו מאוד שמה אנחנו נגיש גם תביעות על העיר הזאת, החליטו לאסור על הארכיאולוגים לפרסם את הממצאים שלהם. במשך הרבה שנים לא היה ידוע דבר על המחקרים בעיר הזאת, עד שכמובן לאט לאט זה טפטף ונעשה כבר ידוע. המלך האחרון של העיר הזאת, שכחתי,
שמו כאחד ואחד מהמלכים האחרונים של ישראל, אני תכף אזכר. טוב, נלך הלאה. אנחנו רואים פה את הארמון שלו, לב העיר, מרכז העיר, ונדמה לי ששמו מופיע שם, אז אתם יכולים לקרוא אולי את השם. מופיע במרכז העיר, השטח של, כל העיר, השטח שלה היה בערך 1,000 דונם, קרוב ל-10% מהשטח היה השטח של הארמון, והמחסנים והאוצרות שליוו אותו מבחוץ.